לכולם, שוב אני. ככה הסבר על חודש מאי, מה אנחנו הולכים לעבוד. אז בחודש מאי אנחנו הולכים לעשות סייקל של 5 שבועות, שבעצם בימי ראשון אנחנו הולכים לעשות דדליפט. הרבה זמן לא היה לנו דדליפט בסייקלים הקודמים. בעצם הולכים לבנות משקל ככה מאתגר משבוע לשבוע, נעלה עוד ועוד ועוד קצת משקל על אמות. ימי שני, המשך מהסייקל הקודם של קלין וג'רק, פעם אנחנו מחברים את התנועה לתנועה אחת באותו יום. אנחנו נעשה את זה בכל מיני וירציות, קומפלקסים מגניבים וכיפים. ימי שלישי, עבודה על בר מסל-אפ. הרבה זמן לא היה לנו ג'ימנסטיקס, אז הכנסנו קצת ג'ימנסטיקס, בר מסל-אפ. חשוב לציין שמי שבאמת רוצה לרכוש את התנועה הזאת, קחו את הפרוגרשן שהמאמן מעביר, תיישמו אותה על בסיס יומיומי אפילו, בסוף זה יעבוד לכם. ימי רביעי, קצת בנץ', הרבה זמן גם לא היה בנץ', קצת לחיצות, קצת פאמפ, קצת פאן, עבודת כתפיים. וימי חמישי, ממשיכים עם קונדישנינג ארוך, מתכונים ארוכים, ואנחנו נלמד סקיל של דאבל אנדרס. סקיל מאוד חשוב חבר'ה, אני רוצה שכולכם תלמדו את הסקיל הזה, הוא יהיה הרבה בתוכנית כפי שאתם שמים לב. לתרגל, רק ככה זה עובד. שישי רגיל, זוגות כמו תמיד, ושבת הסופרייז רוד. אז שיהיה לכולם בהצלחה, נתראה במועדון.